ידידי, דווקא לשומך לחיקך? לא, הכל בסדר. סיפור טובה גם לך. אני רואה שאתה חומד לצון. אני סיפר לך את זה. עדיין, אני כל פעם שוכח, בסדר. מאיפה הוא יודע על הסיפור עם הכבשה? אמרנו, מה שקורה בטירונות? נשאר בטירונות, לא? חדל לנו מעשה המשובה. איזה מושבה בראש שלך. מה יש פה? הנה אתה. ביטחון בטעות בידיי. האם אינך דובר עברית? בטח עברית. מה, אני נראה לך איזה בן דוד?